אנחנו צריכים להתייחס עוד לטענה שלו של חלק ממשפחות החטופים. המסקנה היא שהלחימה היא לא מה שתחזיר את המבצע הצבאי, הוא לא מה שיחזיר את החטופים. אנחנו נדבר על זה בהמשך. בואו נצפה בסרטון ונגיב אחר כך. אנחנו אחים שכולים, ברור שיש לנו נר נשמה בסלון. אנחנו אחים שכולים, ותמיד אנשים מנהלים לנו ראש כעוד השתתפות בצער. אנחנו אחים שכולים, וגם אנחנו לא יודעים מה לענות כששואלים אותנו מה שלומים. אנחנו אחים שכולים, ולא ניתן למלחמה שעכשיו לנו התחיל להסתיים בלי ניצחון מוחלט. אנחנו אחים שכולים, וגם אותנו הפתיעה דפיקה בדלת, אחרי כל הדפיקות בלב. אנחנו אחים שכולים, לא משנה מה נעשה, תמיד יסתכלו עלינו בצורה מעוררת השראה. אנחנו אחים שכולים, ולא יודעים איך לענות לשאלה כמה אחים אתם. אנחנו אחים שכולים, וגם אנחנו הפכנו לגיבורים, היינו עושים הכל כדי לוותר על זה. אנחנו אחים שכולים, וגם אנחנו מרגישים כאב שלא נגמר על הכאב של ההורים. אנחנו אחים שכולים, ושילמנו את המחיר היקר מכל. אנחנו אחים שכולים, כל יום געגוע ואתגר. אנחנו אחים שכולים, וגם אצלנו פינת ההנצחה היא חלק מהעיצוב של הבית. אנחנו אחים שכולים, וגם אנחנו דורשים שישראל תמשיך לשלוט ברצועה, כי אנחנו לא רוצים לאבד עוד אחים. וואו, ממש כואב בלב. הסרטון הזה איתנו שחר שטיבי, אחות של סמל ראשון גלעד ניצן, זכרו לברכה. שלום. אחות שכולה. כן, תואר חדש. אז ספרי לי איך נולד הסרטון הזה בעצם. אנחנו כרגע חלק מפורום קצת יותר גדול ורחב, בשמו גם הגעתי לכאן, מפורום הגבורה. זה פורום שהוקם על ידי אבא שלי ועוד מספר הורים שכולים, בערך כחודש לאחר תחילת הלחימה. את יודעת, כשבן אדם נפטר או נהרג, כשמשפחה חובה מוות, אני מרגישה שיש איזושהי נקודה שצריך לבחור מה עושים איתה הלאה. יש משפחות שלצערי מתפרקות, יש משפחות שבוחרות להמשיך בכזו דרך או אחרת. אני זוכרת את אבא שלי אחרי שגלעד נהרג במוצאי שבת, מכנס את כולנו ואומר לנו, עכשיו גלעד לא כבר שלא רק שלנו, הוא לא רק שלנו, הוא של עם ישראל. ומתוך זה אנחנו יוצאים לדרך של עשייה. זה פורום שבאמת מאגד בתוכו מאות בני משפחה של חיילים שנהרגו במלחמה האחרונה, שהמטרה שלו היא לדחוף, היא לקרוא לניצחון, להיפגש עם חברי כנסת, להשפיע ברשתות חברתיות, וגם לתת איזושהי תמיכה ועידוד מעטפת לכל המשפחה הזאת, ממש משפחה. אחותי האמת הגדולה הציעה את הרעיון לסרטון כחלק מטרנד שרץ ברשתות, ונעננו לאתגר, הצטרפנו, קצת מצחיק, קצת עצוב, אבל שוב, הכל מתוך קריאה באמת להמשיך הלאה. אז אני אשמח שנדבר באמת על, על החוויה שמתמודד איתה אח שכול. זה מורכב קצת אחרת להיות אח שכול, כי צריך גם כאילו להיות חזק בשביל ההורים. זה מורכב, כן. את יודעת, גלעד אחי שנהרג הוא אחי הצמוד. הוא הבא מיד אחריי, והוא היה שלי, הוא עדיין שלי. אחי הקטן, החמוד, זה שתמיד הייתי מגוננת עליו, ופתאום ככה שהוא ציבורי, זה חוויה מורכבת בפני עצמה. אני חושבת שאח שכול בנסיבות ביטחוניות זה עוד יותר מורכב מאשר בשכול אזרחי. זו מציאות מורכבת, צריך לזכור גם שהורים תפקידם גם לגונן על הילדים, אז כמה שאנחנו, אנחנו מנסים לדאוג להורים, ההורים מנסים לדאוג לנו, וכולם מנסים לייצר איזו דבוקה כזאת שתאפשר להמשיך הלאה. מאתגר מאוד. לא קל. הזכרת את הפורום הזה שהקים אביך עם עוד משפחות, שתפקידו באמת לקרוא לממשלה להמשיך בלחימה. אתם מרגישים שהנושא הזה בסכנה, שיש ספק לגביו? כי אנחנו כן שומעים את ראש הממשלה מדי ערב במסיבות העיתונאים מרגיע ואומר, אנחנו לא נעצור עד שננצח. ובכל זאת, אנחנו שומעים את הקריאה הזו גם ממילואים ניקים וגם ממשפחות השכול, כאילו צועקים את המובן מאליו. אני אגיד לך, אחד הייחודים של פורום הגבורה בעיניי לפחות, אחד הדברים המרגשים בו, זה שהוא פורום שמורכב ממש מכל החברה הישראלית, הוא פורום שבהגדרתו הוא א-פוליטי, ולכן אני חושבת שהקריאה תמשיך להדהד עד שיוסגו כל המטרות שלהם הפורום דוחף, בין אם זה ניצחון מוחלט והשבת כל החטופים, באיזושהי קריאה ללחימה להמשיך עד שהאיום הזה מוסר, לא מורתע, לא איזושהי מעטפת ביטחון, האיום מוסר לחלוטין. לכן הקריאה הזאת היא לא כלפי רק ראש הממשלה או רק מפלגות מסוימות. יש פה קריאה רחבה וכללית גם לעורף, גם לחזית, גם לממשלה. בגלל זה אנחנו ככה גם מנסים
לפעול בכל החזיתות כמה שניתן, להמשיך הלאה, גם במורל הלאומי, גם במובן הצבאי, הממשלתי. אנחנו מאמינים גם בממשלה שלנו, משתדלים כמה שיותר להאמין גם בה, גם בקדוש ברוך הוא שמכוון את הדברים כמו שצריך, כמו שהם צריכים להיות, ומתפללים באמת שימשיכו הלאה כמו שצריך. אני אשאל שאלה קצת קשה. שוחחנו עכשיו עם דוד של אחד מהחטופים בעזה, שמדבר על הפסקת הלחימה ושחרור החטופים בכל מחיר. אנחנו מכירים את המושג משפחות השכול כבר מקום המדינה, ופתאום הצטרף למושג הזה גם משפחות החטופים, מושג חדש, שלפעמים היינו חושבים שאולי יש איזושהי ניגוד אינטרסים, איזושהי סתירה בין הרצונות של משפחות השכול למשפחות החטופים. איך את מסתכלת על הסוגיה הזו? נגיד לך, יש לי הרבה דיונים מעניינים על זה, כי חברה טובה שלי הכי החטוף. חברה טובה מהיישוב, אני מתמודדת עם איבוד אובדן של אח, והיא מתמודדת עם אובדן של אח, אבל בצורה אחרת. אני חושבת שהאינטרס הכללי הוא זה. כולנו רוצים לנצח במלחמה הזאת. כולנו רוצים שהחטופים יחזרו בשלום. אין עוררין על ההנחה הבסיסית הזאת. ברור שיש קצת חילוקי דעות בדרך של איך אנחנו עושים את זה. אבל שוב, אני כשאת משוחחת עם החברה הזו שלך מהיישוב, אז היא באמת בגישה הזו של הפסקת הלחימה והחזרת כל החטופים ללא תנאי? היא ספציפית לא. היא יותר נמצאת בחלק של המשפחות שכן מאמינות שמבצע צבאי תקיף. זה מה שילחץ מספיק על החמאס כזה לשחרר גם את החטופים, אבל שוב, אנחנו מחבקים ואין לנו שום רצון להתייצב מול או להציג איזושהי עמדה שכנגד. מי כמונו יודע מה זה הכאב הזה של אובדן, של חלל, של לקוות לטוב ביותר בשביל מישהו מבין המשפחה שלך, וחלילה לגלות שלא. אני הלוואי שהייתה לי התקווה שגלעד יכול להיות לו סוף טוב יותר. אני מכבדת את המקום הזה. אני מאמינה שאם אני הייתי במקום הזה, גם לי היו השגות ואיזשהו רצון להשמיע צעקה. אני אישית, ואני מאמינה שגם הפורום, מאמינים בכל זאת בלחימה, מאמינים בחתירה לניצחון, מתוך זה שגם חטופים ישובו, בעזרת השם. לסיום, את רוצה ככה לצאת באיזשהו מסר לצופים שלנו בבית? אני אגיד שגלעד, כמה שהוא היה נראה, אתם רואים בתמונות, דוס, פאות, עניינים, הוא היה חיבור בעיניי של כל העולמות, הוא היה איש מלא לב, הוא היה איש טוב עם אנשים, אני צינית כזאת. אגב, את אחותו הקטנה, הגדולה? אני אחותו הגדולה, אני רק נראית קטנה. אבל שזה טוב. כן, אני הייתי המוח, הוא היה הכוח, אני הייתי סתם. והוא ממש היה מחבר חיבורים, היה מגיע לכל מקום ומצליח לדבר עם כל אחד ולחבק כל אחד. וזה בעיניי המסר הכי גדול שצריך לצאת מכל כאילו פוליטיקות, כאילו מחנות, כאילו דעות שונות. אנחנו ביחד בזה. כולנו רוצים את אותן מטרות בסוף, ואפשר לעשות את זה ביחד. שחר שטיבי, אחות של סמל ראשון גלעד ניצן, תודה שהיית איתנו. תודה רבה. ותודה על היוזמות הברוכות שלכם למען עם ישראל. תודה. נתתם את היקר מכל, שנהיה ראויים. תודה.